הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, עמודים נון ח', נון ט' וסמך בפרשת משפטים. לאחר שלמדנו על הגדלות של יהודה וגם האפשרות לקטנות שלו, שלמדנו בשם יהודה שיש י' כ' שזה ט' ראשונות, ויכול להיות שיש לו גם ד' וגם ה', הדלת זה הדלות, והה' היא דווקא האות שמראה שהמלכות התקללה בבינה, דהיינו שקיבל כוח של חסדים, כוח של החסדים הזה מאפשר להה' הזאת להתחבר חזרה ל-י' כ' ולהגדיר את שם השם באופן מלא. ואתה אחרי שהבנו שיהודה יש בו את שתי התנועות הללו, ויחד עם זאת אנחנו יודעים שיהודה הוא משיח והוא ממנו בא דוד, וראינו שהוא עצמו איבם, בא השיעור היום להסביר לנו את גדולתו של יהודה באופן מיוחד שמצביע על כל היהדות, עד כדי כך שאנחנו נקראים יהודים. מדוע אנחנו נקראים יהודים? לכאורה היינו צריכים להיקרא ישראלים, כי אנחנו בני ישראל. או למשל יוספים. למה יוספים? מכיוון שיוסף הוא קיבל את כותונת הפסים, הוא קו אמצעי אחרי תפארת. ומדוע אנחנו נקראים יהודים? על זה בא השיעור היום. התשובה היא שיהודה הוא בחינת אותה מלכות, אותו רצון, אותו אני של האדם, שמוכן להתקלל עם איזושהי בינה הרבה יותר גבוהה מהמקום שאדם מצוי בו. דהיינו, במקום להיות קשור רק למה שמפעיל את האדם עצמו, הוא מוכן להיות קשור לבינה עליונה מעבר לעולם הזה. שהיא מסודרת, מדויקת, להאמין בבורא, להאמין בדת. ואם תגיד לי, אבל יש הרבה דתות אחרות, פה ביהודה יש משהו מיוחד. השאלה היא, לאיזה דת אתה הולך? האם דת כזאת שמוציאה אותך מהאגו שלך לגמרי, מוציאה אותך מעצמך לגמרי, ובא ואומרת, כל כולך באת לשרת את הבורא, אבל אתה קיים? זה מה שעשה יהודה. אומר, בוא תראה. יש הרבה צורות ייבום. דהיינו, מישהו שלא מוליד מעצמו, רואה שהוא עצמו, אין לו את הכוח ואת הידיעה להוליד הבנות, איך למשל להסתדר, איך לרפא את עצמו, איך לבנות מכונית, איך לבנות פלאפון, איך לטוס לירח, וכן כאלו דברים. אז מה הוא עושה? הוא מחפש אינטליגנציות אחרות, שייתנו לו את האפשרות לפעול את הדברים הללו. גם לפעמים הוא מוכן להביא אותם ממקור גבוה. יהודה עושה משהו אחר. הוא אומר, אני לא רוצה ממקור גבוה. אני רוצה מהמקור הראשוני, ממי שהוליד אותי, ממי שכך כל אדם אומר, מהאני, ממי שנתן לי את האני שלי, משם אני רוצה גם את אותו כוח שהוא מעבר לעצמי. מי זה הכוח שמעבר לעצמי? זה הנשמה. אני חייב להתקלל בנשמה שלי, להחליף את האני הכוזב שלי באני הנשמתי. בסוד האיבום, שסוד האיבום אומר שאם מישהו לא יצטרך להוליד בנים, אז יבוא אחיו, ויבוא באיבום על אשתו, על בנתו, ויביא בן, והוא יהיה על שם אותו אח. זאת אומרת, שאם בן אדם לא יצטרך להגיע להבנה, יבוא מישהו שמאוחה איתו, תהיינו גם שנולד מאביו, שהוא באותו מקום שלו, הוא מאוחה איתו, הוא גם יוכל לייבם, גם לתת תיקון. זאת אומרת, אני לא יודע, אז אולי חברי ראובן הוא יודע, והוא יעזור לי. דהיינו, יחפש במקום שבו הוא נמצא. גם באיזשהו נברא, וזו עבודה זרה. כי כל מי שמאמין במשהו שהוא לא הבורא, זה עבודה זרה. כי הוא מאמין בכוח, אפילו אם זה כוח רוחני, אבל הוא כוח שנברא, כמו בשמש, בירח, או אפילו בכוחות שמעבר לעולם הזה, אבל הוא כוח שנברא. אז זה עדיין, אני והוא באותה מדרגה, שנינו באנו מהבורא. וכדי לא להיות עובד עבודה זרה, אני לא יכול להאמין שמישהו יכול לתת לי את הכוח להוליד הבנות,
אם אני לא יכול להוליד לבד, אלא הבורא עצמו. איך עושים את זה? האבא עצמו צריך לייבם ולא האח. זאת אומרת, אם אני לא יכול להוליד בנים, אז אני צריך ללכת לאבא שלי, שהוא ייבם את אשתי, את הלב שלי, את ההרגש שלי, ולא אחי. איפה זה קרה? הוא אומר, רק ליהודה זה קרה. זה לא קרה לשום מדרגה אחרת. כי יהודה הוא מלכות שעלתה לתפארת. חסד גבורה תפארת מצביעים על דרך האמונה בבורא יתברך שהם כנגד אברהם יצחק ויעקב. שבשבטים הם כנגד ראובן שמעון ולוי. וכאשר יהודה שהוא מלכות הוא מוכן לעזוב את מקומו למטה ולבוא להיות רביעי, דהיינו להתכלל בתפארת, ולבטל את עצמו ולומר, אני באתי לקבל מאב, הוא, יש בו את היות כיוו, שם כנגד הגימל ראשונות, שם תפיסת הבורא השלמה שבו, שאיתם הוא בא להי הזאת. לכן אומרים לו, אחיו, אתה יודוך אחיך. במה הם מודים לו? הם מודים לו שהוא היחיד, שעשה כזה איבום, שבא מאב ולא מאח. אם הוא בא מאב, אז יש פה סדר אחר. אז יוצא שלא האח נהיה פתאום אבא, אלא האבא נשאר אבא. כי האבא של מישהו, נגיד אבא שלי, שאני מתלא לא הצלחתי להוליד הבנה, ואבא שלי, מאבא שלי נולדה הבנה הזאת, אז הוא נשאר אבא של אותו דבר שנולד. אבל אם הוא בא מאחי, אז אחי נהיה האבא של אותה הבנה. שאני מתגלגל בהבנה הזאת, אז אח שלי נהיה אבא שלי. אבל אם אבי נשאר אבי, אז אבי שבשמיים נשאר אבי. אבל אם אני רואה שאני רוצה גשם, ואני לא יודע להוריד גשם, ופתאום העננים מורידים לי גשם, אני יכול להשתחוות לעננים, שהם מורידו לי גשם. אם אין לי מה לאכול, וחברי נתן לי לאכול, אני יכול להשתחוות לחברי. או לרופא, או למישהו ששר יפה ושמוצא חן בעיניי. אבל אם אני מודה לאבינו שבשמיים, ואני יודע שאין עוד מלבדו, והכל הוא עושה, עשה ויעשה, ואני מוכן לבוא למקום הזה, אז אני יכול להצליח לבוא למקום הזה של יודוך אחיך. שכל האחים מודים, האיבום שלך הוא שונה מכולם. אתה אריה, וממך יבוא אריה, כי הכל בא ממך, וכל מה שבא ממך, זה אותו דבר. כי אתה האב, כי מה שבא מאז זה אותו דבר, כולם הבנים שלו. שואל, הזוהר הקדוש, למה כתוב יודוך אחיך? תגיד, יודוך כל בני העולם. אומר, לא, לא כך. כל פרט שהולך לתקבל תיקון מהכלל, אז כל הפרטים שקשורים לאותו כלל, הם מודים לו, שהוא מייצג עכשיו משהו מהכלל. והכלל גם ישפיע עליהם. אבל אם הם לא שייכים לאותו כלל, אין להם מה להודות לו. ברור או שזה מסובך? ברור. מה? ברור. אוקיי. במבט קצת יותר רחב, חברתי אולי, כל בני העולם לא הסכימו לקבל את התורה. בני ישראל הסכימו לקבל את התורה, אז הם יכולים להודות לו שזה התיקון הראוי של יהודה, של משיח, שמוכן להתגבר על חטא של הנחש, רק הוא יכול לייצג את התיקון הכללי של כל עם ישראל. אלמלא התיקון הזה של יהודה, דהיינו, שמוכן להודות שיש בורא לעולם. בורא יש מאין, לא עוד כוח של יש מיש, בורא יש מאין, מחוץ לבריאה. אז, רק הוא יכול להודות. אבל מי שלא מוכן לקבל את זה, הוא לא שייך לכלל הזה. לא שייך לעם ישראל. לא שייך למי שקיבל תורה. שהסכים לקבל תורה, שמקשרת אותי לאבי שבשמיים, שממנו אני רוצה לקבל. למה לא קיבלו תורה? כי רצו כוחות אחרים. אולי ברציחה או בגניבה, אני יכול להשיג יותר. כמו עשיו בבני ישמעאל.
לכן אומות העולם שלא קיבלו את התורה, לא קיבלו את האמונה. לא קיבלו את האמונה בבורא עולם. ההודעה, הודעה, ההודעה של יהודה, היא עושה אותנו כולנו יהודים, שאנחנו מודים באמונה, באל אחד, בבורא יתברך. אם תשאלו, אם כך למה בני ישמעאל לא יהודים? כי הם לא מודים בקו האמצעי. הם מודים רק בקו ימין. הם מודים שיש בורא, אבל הם לא מודים בבריאה. לכן למשל אצלם אין בקשה. יודע שגם בקשה. יש גם קו שמאל. אצלם רק קו ימין. הם בתפילה לא מבקשים כלום. מה שהבורא עושה זה בסדר. אצלנו לא? לא. אנחנו גם שותפים. יש גם את הצד שלנו. מה, הבורא לא בסדר? לא הבורא. היחד צריך לבטא גם אותי. לא רק את מה שהבורא רוצה. גם מה אני רוצה. כי ככה בונים יחד. אצל ישמעאלים אין את זה. לכן הם לא יהודים. יהודים זה מלכות שלטה לבינה שמבטא בית נוקבות. יש עוד להרחיב בזה, אבל זמננו קצר. אבל ברוך השם שאנחנו יהודים. עד כאן היום.